earth stood hard as iron, water like a stone. Snow had fallen, snow on snow, snow on snow. In the bleak midwinter, long ago. אתם מוזמנים להגיע לקונצרט שלנו בראשון לראשון לכבוד השנה האזרחית החדשה בסטודיו הנט. אנחנו נשיר את השיר הנפלא הזה של הולסט, וגם שירים של מלחינים כמו קריג, קוסטי, קורט ויין, וגם אנדרו לויד וובר. כמובן. חייבים קצת מחזות זמר. אז נראה אתכם. Walking in the winter wonderland